מה קורה אנשים? כאן אילן. היום אנחנו הולכים לדבר טיפה על כל מה שקורה בעולם של הקריפטו. כמו שאתם רואים, אנחנו נמצאים בתקופה אדומה, לפחות ליום הזה. ובשבוע הזה, בכללי, כמו שאתם יכולים לראות פה, אנחנו במצב אדום מאוד. והאם אנחנו הולכים להמשיך לרדת, או שדווקא פתאום נראה עליות בתקופה הקרובה. אז היום אני פה בשביל להראות לכם מה אני חושב, ונראה, ונראה מה קורה. טוב, אז לגבי הביטקוין, כמו שאנחנו רואים, הייתה לנו כאן עלייה. אני מסתכל כמובן על הגרף היומי, הייתה לנו פה עלייה מאוד מאוד יפה, ובעצם עם הזמן המגמה שלנו מתחילה להיחלש. עכשיו, כשהמגמה נחלשת לתקופה, אז זה אומר שכנראה יכול להיות היפוך מגמה מסוים. כשהיפוך מגמה הזה קורה, בדרך כלל קורה במצב שהמגמה, כמו שאמרתי, יורדת, ורוב הסיכויים, כמו שאנחנו רואים כאן, היה פה סוג של התחלה של צ'וק, שינוי מגמה, ובמקום הצ'וק, הפתיל, הנר שלנו לא באמת נסגר, כמו שאתם רואים כאן, זה בעצם היה הנמוך שלנו, ואנחנו כרגע נשאר לנו עוד 5 שעות, כדי לדעת אם הנר יסגר מתחת או מעל. דבר מאוד חשוב שאנחנו יכולים לראות מזה, זה שאם אנחנו נסגור היום מתחת לנר, או בימים הקרובים, סימן שאנחנו באמת משנים את המגמה שלנו. בעצם, כמו שאתם רואים שאני מתכנן פה, נגיע כאן באזור עניין הזה, יש לנו כאן אורדר בלוק יומי, מאוד מאוד חזק. במידה ואנחנו נסגור מתחת לפתיל, ואנחנו ניגע באזור, אז אנחנו כן נראה פה כמובן עלייה של תיקון, ואנחנו נמשיך לרדת כלפי מטה. אם אנחנו לא נראה את הדבר הזה קורה, ואנחנו נסיים את היום שלנו כשהפתיל נמצא מעל האזור הזה, מעל האזור של הקו, אז בעצם אנחנו נחכה לירידה, נגיע באזור שלנו, כל זה כמובן בזמן שהפתיל נמצא מעל הקו, ומשם אנחנו נרצה להמשיך לראות עלייה לגבוה כל הזמנים. כרגע, כמו שאני רואה את זה, זה לא משהו שנראה שהולך לקרות. אם אנחנו באמת נסיים היום מתחת לקו שלנו הנמוך, אז אנחנו כנראה באמת נקבל את התגובה הזאת. יהיה לנו כאן תיקון קטן של באזור ה-10, 11, 12% נעלה ללמעלה, ומשם אנחנו נראה התרסקות חזרה לאזורים האלה. כמו שאתם רואים, כרגע זה 17% מתחתנו. בעצם כרגע, לפי מה שאני רואה, המטבע יכול לרדת לאזורי ה-88,000, 84,000 בקלות. לגבי סולנה, בואו נסתכל קצת על הסולנה. סולנה זה מטבע מאוד מאוד יפה, אבל יש לו גם הרבה מאוד תזוזות שהן לא רצוניות לפעמים. אני מסתכל, התחלתי את הגבוה ונמוך שלי פה באזור, כמו שאתם רואים, מי שמבין, ובעצם זה הגבוה וזה הגבוה השני שלי. עכשיו, היה לנו בעצם את התנועה הזאתי, אני שמתי פיבונאצ'י, ובגלל שהיה לנו את כל העניין הזה עם טראמפ וכל מה שקרה שם בעצם, וזה מאוד מאוד מסוכן, זה שינה לנו ממש את כל המגמה וכל ההסתכלות על כל המשחק. עכשיו, בגלל שהמטבע באמת צנח, כמו שאתם רואים, יש פה את הפתיל הזה שהוא מאוד מאוד גדול, בעצם באותו יום אנחנו ירדנו, אני יכול להגיד לכם במדויק, ירדנו 35%, ואז עלינו חזרה למינוס 14%. עכשיו זה מלא. ביום אחד זה מלא. וכן, נגענו פה באזור עניין כמו שאתם רואים, ובגלל זה גם עלה אחרי זה 31%. סכום מטורף, חבל שבאותו רגע לא הייתה לי אפשרות באמת להגיב לשוק, וזה גם מצב מאוד קשה שאפשר להיכנס אליו בשוק בזמן כל כך נמוך. אבל כן, אנשים אשכרה הצליחו לעשות את זה, ואנשים כן התעשרו ועשו מזה כסף כמו שצריך, ומזל טוב להם, אבל לא כולם באמת מספיקים להגיב בדבר כזה, במיוחד כשזה בשעה 1 או 2 בלילה, אני זוכר שהדבר הזה היה. כמו שאתם רואים, היה לנו באמת את התגובה הזאת, ירדנו מתחת לפיבונאצ'י, אפילו עברנו את ה-0.75,
נגענו בכל מקרה באזור עניין שהיה בעצם כמו הדימנד שלנו, אפשר לקרוא לזה סוג של דימנד, כי האזור הזה שכאן של האורדר בלוק הוא כבר נגע, נכון? אז זה נראה ככה שכן הייתה פה איזושהי עלייה מסוימת, איזשהו תיקון, ויש סיכוי שכרגע אנחנו באמת נראית כמו שאתם רואים באזור ה-30% עד לאזור העניין הזה, ואני מדבר על זה באמת בתור מינימום מסוים. כשנסתכל על גרף שבועי, אנחנו רואים שהיה לנו גבוה ראשון וגבוה שני, שהוא היה לפני תקופה יפה מאוד, לפני 273 ימים, סליחה. עכשיו, זה מאוד יפה כי אנחנו רואים שהמגמה שלנו התחלשה, וזה שהמגמה מתחלשת, כמו שאמרתי כבר בעבר, זה גורם לכל המטבע להבין לכל המצב הזה, להבין שאנחנו הולכים לרדת. וכן היינו מאוד קרובים לשבירת שיא חדש, אבל הדבר הזה כנראה לא הולך לקרות בקרוב. אנחנו כרגע נמצאים כמו שאתם רואים, נמצאים פה, ורוב הסיכויים או שבאמת נפגע באזור הזה כמו שאני אמרתי לכם בגרף יומי, או שאנחנו נמשיך לצלול עד לאזור הזה. עכשיו אתם רואים יש פה הרבה אזורי עניין, נראה אזור מאוד מאוד חזק, שבאמת אם אנחנו באמת נגיע לפה נקבל תגובה מאוד מאוד חזקה ונמשיך לאזור שיא כל הזמנים בקלות, וזה נראה מצוין. עכשיו, מה זה אומר בעצם, מה אנחנו עושים לגבי המטבע הזה עכשיו ולגבי הביטקוין? במצב כזה, עדיף שאנחנו לא נשים כסף להשקעה, עדיף שאנחנו נשמור את הכסף ב-USD, נשמור את עצמי, פשוט לא נכניס לשם כסף, שכסף לא יהיה מעורב במטבעות האלה. עכשיו אני אגיד לכם באחוזים כמה המטבע באמת יכול לרדת. אם אנחנו מסתכלים על הטווח היומי ואני אומר לכם שאנחנו הולכים לרדת עד לפה, אז אנחנו הולכים לרדת באזור ה-30%, כמו שאתם רואים. נראה בסדר גמור, כאילו 30% זה מלא. זה אומר שכבר עכשיו עדיף להוציא. ואם אנחנו מדברים על האזור הנמוך מאוד, זה אומר ירידה כמו שאתם רואים של 74%, זה מלא. ואני חושב שאם באמת תקחו את העצה שלי, עדיף כרגע לא לשים שם כסף. זה אזור מאוד מאוד מסוכן, ועדיף שלא, עדיף טיפה לתרחק. בואו נדבר טיפה על איתריום. איתריום, כמו שאנחנו רואים בגרף יומי, היה לנו פה את כל העלייה הזאת, עלייה מאוד מאוד מסיבית. אנחנו רואים כאן גבוה ונמוך. בעצם שמתי כאן פיבונצ'י בין הנמוך לגבוה. הייתה לנו פה תגובה מאוד מאוד יפה, אני גם ציפיתי פה שאנחנו נשבור את שיא כל הזמנים עוד פעם. בסופו של דבר זה לא קרה, היה פה את כל העניין הזה של דונלד טראמפ וסין, כמו שאתם רואים כאן עם נר מאוד מאוד חזק. דפק לנו ירידה של 20% כמעט, אולי קצת יותר. ובעצם מכאן מה שאני מצפה, בגלל שאנחנו נגענו באזור מאוד מאוד נמוך ושברנו את האזור שאני ציפיתי ממנו לעלייה, יכול להיות שתהיה עלייה מכאן, אבל אני חושב שכבר אם מסתכלים על זה באמת בצורה מאוד מאוד גדולה, אנחנו צריכים לראות או את הירידה הזאת כמו שאתם רואים לכאן, וזה בעצם סוג של איזשהו תיקון, כי ברגע שיש לנו כאן את המגמה שלנו, שינוי מגמה מהנמוך, יהיה לנו כאן שבירה, יהיה לנו כאן צ'וק, ואז השינוי מגמה הזה יגרום למצב שאנחנו נצטרך להמשיך לרדת, כי זה לא יכול להיות מצב שתהיה ירידה אחרי צ'וק, הכוונה שלא יהיה גל אחד של ירידה. עכשיו, מה אני מתכוון? אני רוצה שיהיה פה את הירידה הזאת, ואז אמור להיות איזשהו תיקון מסוים, כמובן. אחרי התיקון, כמובן שאנחנו נשים פה באזור הזה שזה מתחת ל-24%, זה טיפה יותר מסוכן לשים שם כסף, אבל אני מאמין שאנחנו נצטרך לשים פה כסף. 24% מתחתנו, ומשם נמשיך כלפי מטה כמו שאתם רואים, הרבה יותר נמוך. אני מסתכל על זה כמובן בגרף שבועי, כשאני מסתכל בגרף שבועי זה נראה הרבה יותר הגיוני. אם אנחנו יורדים עד לאזור שאני אומר לכם שאני מצפה אליו, זו עוד ירידה של 50% כמו שאתם רואים. זאת אומרת כל המטבעות הכי קריטיים, הכי מפורסמים, הם באמת הולכים לרדת. באמת יש צפי מאוד מאוד גדול לירידה כזאת, וזה כן מעלה כמה נורות אדומות, והרבה מאוד אנשים גם לא מדברים על זה, במיוחד גם טראמפ, הוא אומר
תקנו עוד, אנחנו ממשיכים לעלות. כל העניין הזה שהיה עכשיו עם הירידה, עם טראמפ וסין, כל העניין הזה של המתחות, או מה שזה לא היה שם, זה אפילו לא מעניין. הוא אמר לקנות, הייתה ירידה מסיבית. נראה לכם שהוא לא יכול לעשות את זה עוד פעם? זה משהו שהוא יכול לחזור עליו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואנשים עדיין יקשיבו לו. עדיין אנשים יגידו, כן, אבל טראמפ אמר, תקנו עוד ועוד ועוד, וזה לא מעניין. לא תמיד צריך להקשיב לדברים שהממשלה אומרת. כמו שטראמפ אומר לי, תעשה ככה וככה, תקנה קריפטו, תעשה זה. עובדה, אנשים כרגע רק הפסידו מכל מה שהוא אמר. צריך ללכת עם אנשים שבאמת מבינים את כל העולם הזה של הגרפים, יש להם באמת ניסיון גדול בזה, ולא תמיד צריך להקשיב לאנשים כאלה שיש להם say מאוד גדול בעולם. בואו נעבור למטבע האהוב שלנו, קרדנו. קרדנו בתקופה האחרונה קצת לא בטוח בעצמו, בואו נגיד את זה ככה. הסתכלתי, עשיתי עליו היום עוד ניתוח נוסף. כמו שאתם רואים כאן, יש לי אזור עניין שאני מחכה לו כבר מ-22, מ-22 כשהתחלתי עוד לסחור ממש בעברי. וכמו שאתם רואים כאן, אחרי שהיה לנו את כל העניין הזה של טראמפ, נוצר לנו כאן פתיל מאוד מאוד גדול. זה בעצם מבחינתי אזור שהוא בסימן שאלה. אני לא יכול להגיד מה הולך לקרות עליו. כשאני נכנס לגרף יומי, אני יכול להגיד לכם המקסימום, אני ארצה לראות פעולה שלו, ואני אולי אכנס רק כשאנחנו נחצה את האזור הזה, אוקיי? או שאנחנו בעצם נעשה כאן איזושהי פעולה בכל האזור הזה, אז נדע איך בעצם לעבור אותה. כי כרגע זה נראה אזור שהוא מאוד מאוד פתוח במרכאות, אנחנו באמת לא יכולים לראות מה יכול להיות הצפי שלו. אז או שאנחנו נחכה לשבירה של המקום הזה פה העליון, או שנראה איכשהו משהו קורה כאן באמצע, אני לא יודע איך הדבר הזה באמת יכול לקרות כל כך בתקופה הקרובה, או שנראה איכשהו את המטבע יורד עוד 55%, ישבור את האזור של הפתיל, ובעצם אנחנו נראה מפה איזשהו תיקון קטן ונתפוס את העלייה הזאת כאן. לא יודע עד כמה הדבר הזה באמת יכול להיות ריאלי, אני חושב שזאת ירידה קצת קיצונית מדי, זה נראה לי קצת מוגזם, אז אני מאמין שאנחנו נראה את העלייה הזאת, את המטבע עולה בתקופה הקרובה, או שהוא ימשיך פה לדשדש תקופה מאוד מאוד ארוכה, ונקווה לטוב, בוא נגיד ככה. לגבי המטבע לינק, לינק הוא מטבע שקצת פחות שומעים עליו, אבל אני חושב שבתקופה האחרונה באמת יצא לי להסתכל עליו הרבה מאוד זמן. בואו נרד רגע לגרף הדקתי. כמו שאתם רואים, היה לנו כאן גבוה ונמוך, ועוד גבוה, ואז אחרי זה כל העניין של טראמפ, עוד פעם, היה לנו כאן את השבירה של הנמוך, אבל בעצם, כמו שקראנו לדעתי באתריום, היה לנו פה את העניין של הפתיל שלא שבר עם הנר עצמו. בעצם זה מה שגורם למצב שאין לנו באמת שוק ודאי, היה לנו פה כמו SFP. ב-SFP באמת יכול לגרום מצב שהמטבע יכול, או שהוא פשוט ינוע פה, כמו שקרה עם קרדנו, או שבעצם המטבע יכול פשוט להמשיך עכשיו לעלות למעלה. אז מה זה אומר? לינק יכול להיות כנראה סיכוי לא יותר מדי גבוה, אבל באמת יש לו סיכוי לעומת ביטקוין, סולנה, איתריום. יש לו באמת סיכוי שהוא יוכל לעלות, שהוא יוכל להמשיך לעלות. סיכוי מאוד מאוד קטן, דבר איתכם על נגיד 15%, אבל הדבר הזה כן יכול לקרות. ואני לא אומר להכניס עכשיו כסף, אני רוצה שכשאנחנו נכניס כסף יהיה לנו באמת הרבה יותר ודאות על השוק. בגלל זה אני רוצה לחכות לעלייה הזאתי, באמת לשבור את האזור הזה כמו שאתם רואים, לגבוה הזה. בעצם זה כמו הפרקטל, מי שיודע מה זה פרקטל, זה הפרקטל שלי, זה אישור שהוא כביכול חלש יותר משינוי מגמה, אבל זה אישור שהוא מספיק חזק, זה משהו שאנחנו יכולים לעבוד איתו והוא יכול לעזור לנו הרבה מאוד. נעבור ל-XRP. XRP, כמו שאתם רואים פה בתקופה, כמו שאתם רואים פה, היה את כל העניין הזה של טראמפ, הייתה ירידה מטורפת, אני חושב שזה המטבע שצנח הכי הרבה, או שזה היה טראמפ, המטבע פה צנח 57%,
ואז הוא חזר ל-15%, משהו מטורף. כשנסתכל על הגרף השבועי כמובן, אנחנו רואים פה שהייתה כאן עלייה מאוד מאוד גדולה, אבל אחרי זה כמו שאתם רואים, המגמה טיפה יותר מתכווצת בינתיים. אנחנו מחכים פה בעצם לאישור של פרקטל כדי לאשר את המגמה שלנו. זה לא נראה כמו משהו שכרגע הולך לקרות, אבל מנגד לזה אנחנו יכולים לראות שאם יהיה לנו כאן פרקטל, אז כן מבחינתי יהיה עוד איזה ירידה. זאת אומרת, אם נגיד עכשיו יהיה לנו כאן פרקטל ובעצם יהיה לנו כאן נר שיסגור מתחת לקו שלנו, מתחת לפרקטל, אז זה אומר שכנראה יהיה לנו גם כאן צ'וק, ואז אנחנו גם נמשיך לרדת, ואולי נקבל כאן את הסוויפ, ויהיה לנו כאן תיקון, ונמשיך לרדת. הדבר הזה כרגע לא נראה לי משהו שיכול לקרות, ובגלל זה אני חושב שבגלל שאנחנו נגענו באזור כל כך טוב, היה לנו גם SFP, נראה אזור מצוין, לא היה לנו את הפרקטל, זאת אומרת אנחנו נמשיך את הכיוון מגמה, נגיע עד הסוף, ואז בעצם נעשה לנו גבוה חדש, והגבוה הזה לא יהיה רלוונטי. אז כרגע המטבע היחיד זה XRP, זה המטבע היחיד שכרגע באמת יש לי מבחינתי ודאות עליו שהוא ימשיך לעלות. וזהו, בוא נמשיך. המטבע UNI, כמו שאתם רואים אני כתבתי את זה, עשה לי סוויפ נמוך, לא שבר, בגלל זה יכול כרגע אולי לעלות טיפה או לדשדש. לא זוכר כל כך מה קרה פה האמת, אבל כן עשיתי כאן איזושהי בדיקה. הנה זה הסוויפ שאני מדבר עליו, עשה לי את הסוויפ, הוא לא שבר, מתכוון לנר כמובן, הוא לא שבר לי את הנר, בגלל זה הוא יכול כרגע אולי טיפה לעלות, יעשה לי משהו כזה. יש לנו פה אזורים יפים מאוד, יכולים להגיע לכאן, ואז להמשיך אולי ירידות, אולי גם להמשיך למעלה, ואולי כמו שאמרתי לדשדש. זה מטבע שאני אולי בהתחלה מאוד מאוד האמנתי בו, מאוד מאוד חשבתי שהוא גם יגיע לשיאים חדשים, לדברים מאוד מאוד מעניינים. ציפיתי באמת לעליות כאילו של כמה מאות אחוזים, אבל כנראה שהמטבע מתכנן דברים אחרים, ואנחנו טיפה פחות איתו ב100%. אני חושב שאולי מי שנמצא בו כרגע עדיף שטיפה יצא, כי זה טיפה מטבע מסוכן, אנחנו לא יודעים מה הולך לקרות עליו, וזהו, זה הכל. טוב, נעבור למטבע של טראמפ. בואו נסתכל מה קרה לנו פה. טוב, המטבע של טראמפ פשוט קרס. אחרי שבאמת הוא דיבר עליו ועל המטבע שהוא יצא, הוא פשוט טס למקומות מטורפים, עלה 580%, תקופה פסיכית שלו, ומאז הוא רק ירד. באמת זה היה יום מטורף, כולם דיברו עליו, כולם באמת ציפו שיהיה לנו איזושהי תקופה מטורפת, ויהיה לנו באמת איזשהו המשך עליות מטורף. אבל כמו שאתם יודעים, מטבעות כאלה כשהם רק יוצאים, יש תמיד עליהם איזה הייפ מטורף, ותמיד אומרים הנה המטבע הזה יצליח, במיוחד כשטראמפ מדבר עליו והכל. כמו שאמרתי לכם טיפה יותר מוקדם, גם כשטראמפ מדבר לא צריך ישר לקפוץ על מה שהוא אמר, כי זה לא תמיד עובד, זה לא תמיד נכון. לפעמים הוא עושה את זה מכוונות מסוימות שאנחנו אפילו בעצמנו לא יודעים, ואתם יודעים, בסוף העולם מונע מכסף. גם האנשים המוסדיים יכולים להרוויח מהירידות, וגם אנחנו כמובן, אבל גם כשהמטבע צונח אנשים יכולים להרוויח כסף, וכנראה שחלק מהאנשים האלה שם למעלה תכננו דברים כאלה בכוונה. אז כמו שאנחנו מסתכלים על המטבע של טראמפ, הייתה לנו את הצניחה הזאת של מה שקרה, הייתה לנו צניחה של 80%, זה פשוט מטורף, ואחרי זה הוא עלה לנו, סוף יום סיימנו עם 27% מתחתנו. אין יותר מדי מה להגיד, אני מחכה שבעצם אנחנו נגיע לפרקטל, נחצה אותו, ואז אנחנו נראה, אולי יהיה לנו איזשהו תיקון קטן ונמשיך למעלה. אם הדבר הזה לא קורה, אני מצפה שהמטבע פשוט ימשיך לדשדש לו. לא יודע אם המטבע באמת ירד עד לכמות הנמוך, עד לאזור הנמוך הזה, זה לא נראה לי כל כך משהו שהוא יותר מדי ריאלי, אבל אי אפשר לפסול דבר כזה, זה באמת משהו שתמיד יכול לקרות. נעבור לדודג'קוין.
דודג'קוין, האמת, זה מטבע שאני לא יותר מדי שם לב אליו, זה משהו שלאחרונה אני רק התחלתי לחקור אותו. בוא נסתכל על הגרף השבועי. אז כן, דודג'קוין. בוא נתחיל בהתחלה. המטבע באמת הייתה לו עלייה מטורפת אחרי כל העניין הזה של טראמפ. הייתה לנו פה עלייה באמת פסיכית ברמה קיצונית. אני אגיד לכם את האמת, אני לא כל כך יודע מה אני רוצה לראות. הייתה לנו פה עלייה של 100%. אימא'לה, מטורף. אני רוצה לראות, לא כל כך יודע מה אני רוצה לראות, האמת. זה באמת מטבע שהוא טיפה מבולגן לי, במיוחד אחרי הדבר הזה. לפי המגמה הבריאה שלו, בוא נגיד את זה ככה, היה לנו פה את הנגיעה הזאת כאן, לא שברנו את הנמוך, לא היה לנו טיל שבעצם חצה, זאת אומרת לא היה לנו שינוי מגמה, סליחה. בגלל שלא היה שינוי מגמה, אז אנחנו נמצאים במצב של SFP. וה-SFP הזה גם נגע לנו באזור עניין מאוד חזק, וזה באמת יכול לקרות, זה באמת יכול לגרום לנו לעלייה מאוד חזקה. עכשיו העלייה הזאת יכולה להגיע באמת לשיא כל הזמנים, זה משהו שאני כן יכול לראות קורה, שזה כרגע 65% מאיתנו, זה נראה משהו שהוא כן הגיוני, לא שיא כל הזמנים, אבל זה כן יכול להגיע לגבוה שנמצא לנו כרגע, באמת מעליו יש לנו כאן, כמו שאתם רואים, יש לנו פה אזור, שמשם כנראה אנחנו נראה איזושהי תגובה של תיקון, כן, נראה משהו שיכול באמת, אפשר טיפה להשקיע עליו, אפשר לשים עליו טיפה כסף, נראה כמו משהו מעניין, הייתי מסתכל על זה עוד יותר. המטבע others, נראה כמו מה שדי צדקתי לפני מה שקרה, אמרתי שבעצם אנחנו ניגע באזור הזה, טיפה אפילו חצה אותו, אבל אחרי זה אנחנו באמת ירדנו. לא ציפיתי לירידה כזאת מטורפת, אבל הדבר הזה באמת קרה בסוף. כאן, כמו שאתם רואים, בשונה מרוב המטבעות, הייתה לנו פה חצייה עם נר, ובאמת עשינו צ'וק על הנמוך. הייתה לנו פה, כמו שאתם רואים, שינוי מגמה, כשהמטבע שלנו באמת התחיל לקבל ירידות מאוד מאוד קטנות. כאילו העלייה שלנו הייתה הרבה יותר קטנה. המגמה שלנו התחלשה. בעצם תראו כמה הדבר הזה הוא מאוד משמעותי, כי זה כמו בעצם לחזות את העתיד, כי אנחנו באמת רואים, לפי זה שהמגמה שלנו נהייתה חלשה יותר, היה אפשר סוג של לחזות את זה שיהיה לנו ירידה, ובעצם אנחנו נשבור את הנמוך הזה. באמת זה מה שקרה בסוף, וכשאנחנו רואים דבר כזה, אז אנחנו כבר מצפים לירידות. אם אנחנו מותחים את הפיבונצ'י מפה עד לפה, כמו שאני כבר עשיתי, עקרונית אנחנו כבר נגענו באזור הזה, באמת הייתה לנו את הירידה, חזרנו לכאן, נגענו באזור הזה, ורוב הסיכויים שאנחנו עכשיו נמשיך לרדת כלפי מטה. יש לנו פה עוד 35% ירידה. מי שנמצא בכסף שהוא לא בארנקר ודברים כאלה, והוא יכול איכשהו לשים על מחירה של מטבע, נראה לי זה רעיון מצוין לשים על מטבע כזה, למרות שיש פה באמת את האזור הזה שהוא פשוט רק טיל, וזה כמו תאום כזה שהוא אי אפשר באמת לדעת מה יקרה איתו, אבל זה כן משהו שאפשר לנסות ולשים עליו קצת כסף רק בשביל הירידה. זה לא משהו לעליות, העליות כרגע לא נראה באופק בכלל, אם בכלל נראה בתקופה הקרובה. אם אנחנו רוצים לראות עליות בכלל איכשהו באזור הזה, הייתי כבר מסתכל על אזורים כאלה שהם מאוד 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 נמוכים, אבל כן, זה מאוד מאוד נמוך לנו. יש לנו כאן עוד ירידה של לפחות 44%. זה ייקח זמן, בוא נגיד ככה. טוב, BNB, מטבע מאוד מאוד עתיק בשבילי, יש לי עליו הרבה מאוד היסטוריה, אבל כמו שאתם רואים הייתה לנו את הצניחה הזאת, ואז משהו פה לא בדיוק 100%. כמו שאתם רואים פה לא שברנו את הנמוך, היה לנו כאן כל העניין הזה של שבירת נר, ולא היה לנו כאן, נשאר לנו רק פתיל כאן,
בעצם בגלל שהדבר הזה קרה, אז אנחנו כנראה מצפים שגם, לא נגענו פה בשום אזור עניין, אולי אפשר להגיד שזה היה הסוויפ הזה. בגלל שזה היה סוויפ, אז כן בעצם הוא חזר כלפי מעלה ככה נחמד יחסית. הוא כן שבר בסוף את השיא, סליחה. אנחנו כן רוצים עכשיו לראות איזשהו מגמה שהיא סוג של קצת מתעוררת. עוד לא בטוח ב100% על מה שקורה כאן, צריך טיפה יותר להסתכל על זה לעומק. האמת, זה מטבע שלא הסתכלתי עליו יותר מדי, אבל כן, זה משהו שאפשר להיות כנראה בטוחים עליו שהוא ימשיך לעלות למעלה. במטבע האחרון, חברים, המטבע פאי. אני יודע שאי אפשר להשקיע עליו, אבל מי שמחזיק את המטבעות האלה זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. יש אנשים שכבר יכולים למשוך את המטבעות האלה אליהם, זה כבר מצוין וזה מגניב, אבל השאלה אם זה באמת הדבר הנכון כרגע לעשות. כשאנחנו מסתכלים על הגרף השבועי, היה לנו את הגבוה המטורף, הרבה מאוד אנשים באמת התחילו כבר למכור באזורים האלה, כי זה נראה כבר האזור שבאמת יכול להיות המקסימום ולא יעלה יותר מזה. יש תמיד את האנשים האלה שיגידו אפשר לעלות עם המטבע הזה ל-50 וזה וזה וזה, והם יעשו מזה הרבה מאוד כסף. הדבר הזה תמיד רק שמועות, אי אפשר לדעת את הדברים האלה בחיים. אבל אם אנחנו מסתכלים בגרף יומי, אנחנו רואים שזה הנמוך שלנו, אוקיי? אין לנו פה באמת איזושהי מגמה שהיא יותר מדי מסודרת, אין לנו פה גבוה ונמוך כמו שצריך. אז אני באמת מסתכל על כמה שאני יכול להסתכל. אז בגלל זה אני מסתכל, יש לי את האזור פרקטל שלי, אני מחכה שבעצם המטבע יעבור אותו. ברגע שאנחנו נעבור את האזור הזה, אני מצפה שיהיה לנו כאן תיקון קטן ונמשיך למעלה. מי שיודע, פאי כרגע אי אפשר באמת לשחק איתו, אי אפשר להשקיע עליו כסף, אבל המטבעות שכולם חצבו, פשוט לקוות שהמטבע ימשיך לעלות כמה שיותר גבוה, ונקווה שזה באמת יעשו לנו את ההצלחה הזאת ונמשיך לעלות למעלה כמה שיותר גבוה. אז תודה רבה חברים, מי שצפה ונהנה, שימו לייק ותגובה, ושנדע ימים טובים יותר. יום טוב.